אני אנצל את ההזדמנות ואומר תודה לחברי נותני החסויות, רשת מועדוני הכושר ספייס ובת בברלי. אחורה, חצי צעד אחורה, כולם לעמוד בשורה, כולם בשורה, קובי, חצי צעד אחורה, דימה, חצי צעד אחורה, נתי, בואו קדימה, תצטרפו אליהם. כולם ביחד, דאבל בייספס. פתיחת גב מלפנים. פתיחת גב מלפנים. סייד צ'סט. סייצ'ס, דימה, סייצ'ס. בק דאבל בייספס. פתיחת גב. בטן רגל. מוסט מסקולר. מוסט מסקולר. די-ג'יי, מוזיקה. יש לכם פאוזה, דקה החלטנו, תכף תקבלו את התוצאות. פאוזות חופשי. עד להכרזה על המנצח. רגע לפני ההכרזה אנחנו מברכים אתכם על זה שהגעתם לתחרות ומזמינים אתכם להישאר איתנו גם לתחרות הבאות, לאליפות ישראל שתתקיים בהמשך. ואני רוצה להכריז על אלוף האלופים לשנת 2018, איגוד נבא. כולם אלופים, כולם זכו, בהחלט מגיע לכולם את מחיאות הכפיים, אבל אלוף אלופים יש אחד, והזוכה, אלוף האלופים, פיתוח גוף לשנת 2018, איגוד נבא, מתחרה מספר 75, קובי! קובי! קובי!
קובי יפרח, מתחרה מספר 75, זוכה בפעם השלישית, אלוף האלופים, בפעם השלישית.